היום לטקס הענקת תעודות הוראה לבוגרי מחזור ד', ויש לנו גם ממחזור ב'. אנחנו יודעים שחוסנה של חברה, חוסנה נשען על חינוך איכותי, אותו מובילים אנשי חינוך, נשות חינוך, מצוינים ומצוינות. ישראל ניכרת בשנים האחרונות בהתפוררות שלה לשבטים, לזרמים, בהרחבת הפערים הסוציו-אקונומיים והתרבותיים, מהם סובלת בעיקר הפריפריה. אתם תלמידים מצטיינים עבורנו, והצטיינות זה לא רק הצלחה בלימודים, אלא מנהיגות חברתית. אתם המנהיגים של העתיד, שיובילו את ישראל למצוינות של חברה אזרחית חזקה, כי בלעדי מחנכים מצוינים כמוכם, מערכת החינוך הציבורית בישראל תתקשה להתמודד עם הרחבת הפערים, עם התרחקות הפריפריה מן המרכז, עם השינויים שחלו בכפר הגלובלי, ועם היעדר הסולידריות ויחסי האמון בין המרכיבים השונים של החברה הישראלית. המחנה המשותף לכל הבוגרים והבוגרות בתוכנית צוות הוא שכולם אנשים ערכיים אשר החליטו כי הנאמנות למדינה, התרומה למדינה ותחושת השליחות אינה מתבטאת אך ורק ב-25 או 30 שנות שירות צבאי ביחידות שונות ומגוונות בצה"ל, אלא רואים את נושא השליחות כדרך חיים. זוהי הסיבה המשמעותית ביותר לכך שבחרנו כמעט באופן טבעי ביותר לענות לכל הקורא של צוות הטובים בחינוך ולהצטרף לתוכנית הזו. יעקב ברלב עשה פה הרבה דברים. אני מרגישה חותמת שם ופה, גם בתערוכה של כלים חקלאים וגם בתמונות שנמצאים כאן בתוך הבניין. אבל הוא גם מדריך, אחד מהמדריכים המובילים בבית פישר. שמחתי להמליץ קבלת תואר יקיר העיר. אני מאוד מאוד שמחה שהיה לי הזדמנות, מזל היה לי, להכיר בן אדם כמו ולעבוד ביחד איתו וליהנות כל פעם שהוא בא להתנדב במוזיאון בית פישר. השתחררתי מהצבא, התחלתי בהתנדבות. בין השאר הגעתי לבית פישר, התחלתי עניין של התחזוקה של הכלים החקלאיים, ומיד אחרי זה ראיתי שיש כאן פעילות ענפה מאוד של תלמידים שבאים להעביר כאן מורשת וידע על קריית אתא. מאוד רציתי להשתלב בעניין הזה, מאז אני מעביר, יותר נכון, מורשת של התיישבים הראשונים, איך הם חיו, מה הם עשו, איך הייתה הפעילויות כאן, של ממה התפרנסו, התחבורה וכו'. ואני מטבל את הסיפורים שלי עם הוואי שלי היה בחיים, זה הנושא של המעברה. ואני מטבל את זה עם הרבה הומור, וילדים ממש יוצאים עם ידע יחד עם שמחה בלב. בכלל, ההתנדבות עוד בתקופת המקרא היא דבר מאוד חשוב ומאוד מוסיף לקהילה, ואנחנו מרגישים את זה כאן. והפידבקים שאני מקבל, גם המתנדבים האחרים, זה עושה כל כך טוב על הנשמה שזה מפצה על הכל. כנס מחוז דן התקיים השנה בתחילת חודש יוני. כיבד את באי הכנס בנוכחותו מר משה בוגי יעלון, שר הביטחון לשעבר, שגם העניק תעודות הוקרה למתנדבים מצטיינים מסניפי מחוז דן. ספק שצה"ל של היום נהנה מהניסיון
של כל מי שנמצא כאן באולם, שירת תקופה כזו או אחרת בצה"ל, והיה לו חלק בהישגים החשובים שמביאים אותנו למצב של היום, גם בתחום ההרתעה, גם בתחום החשש של אויבינו מאיתנו, וכמובן גם בתחום בניין הכוח על בסיס הניסיון הכל כך עצום שיש פה. אני פה בעיקר להגיד תודה והערכה לכל אחד ואחת על שירותו, על תרומתו לביטחון ישראל, ושנמשיך להיפגש באירועים כאלו, ובעיקר לדאוג שמצבנו הביטחוני יהיה שקט.